טקסי דרייבר חוזרת אלינו בעונה שנייה ב-YES, הפעם קצת יותר משפחתית, יותר ילדים, יותר זוגיות. בואו נדבר עם השחקנים. זו סדרה על חברים, על חברות. במקרה זה במסגרת של תחנת מוניות. העונה הזאת מתחילה בזה שאנחנו נסענו, ברוך אחי הגדול ואני, לרוסיה להביא כלה, ומפה מתחילות הדחקות וההשתגויות. הלכתי ערום במלון, שחיתי באמבטיה של קורנפלקס, רכבתי על חמור. אני זוכר טוקי, אני זוכר חמור, אני זוכר תנור מתפוצץ, מה עוד? כמו העונה הראשונה, רק יותר בוגר. החוויה שלי עם נהגי מוניות היא מהתקופה שהייתי נהג מונית. הייתי באוסטרליה נהג מונית, כשהייתי מאוד צעיר ואחרי הצבא ונגמר הכסף ונהגתי מונית באוסטרליה. שם זה נחמד, אנשים נורא נמרנים, כבישים טובים, מכוניות טובות. פה זה פחות אני חושב. נוסעים הם לא כמו הנוסעים הישראלים. פחות. הנהגי מוניות שם חופרים כמו הנהגי מוניות כאן? לא, הם בדרך כלל זרים שלא יודעים לדבר אנגלית.